מחר כ-165 אלף תלמידי כיתות י' וי"ב צפויים לגשת לבחינת הבגרות המלחיצה ביותר, הבגרות במתמטיקה. התכוננו הרבה זמן לבגרות, זאת בגרות שמאוד חשובה לנו, אז כמובן שיש לא מעט לחץ. בשביל להצליח בבגרות לקחתי שיעורים פרטיים שיעזרו לי. מקווה שהכל יעבור כמו שתרגלנו. בשנים האחרונות, בעקבות עידוד משרד החינוך, קיימת עלייה במספר הניגשים ל5 יחידות לימוד במתמטיקה. לתת 5, מכפילים את מספר תלמידי 5 יחידות מתמטיקה. כבר מתחילת השנה, התלמידים מתכוננים ליום הבחינה, שתחל מחר בשעה 12. ההצלחה בבחינה דורשת מהתלמידים התמדה רבה והקרבה של שעות הפנאי לטובת תרגול החומר הנלמד. לעשות שיעורי בית, להתכונן, לזהות דרך הטעויות שלנו איפה אנחנו צריכים להתחזק. אנחנו יודעים שמתמטיקה הוא מקצוע מלחיץ וילדים נשברים, ילדים נשברים ב5 יחידות, רוצים לעבור ל4 יחידות, ילדים ב3 יחידות קשה להם ואז הם רוצים, יכולים לוותר. יש לנו תפקיד מאוד מאוד חשוב בעניין הזה. עם הלחץ מגיע גם הרצון של ההורים להצלחת ילדיהם, גם אם מדובר בהשקעה של מאות שקלים למורים פרטיים. ההורים משקיעים המון המון משאבים בחנה של הילדים שלהם למקצוע הזה, שולחים אותם לשיעורים פרטיים, דואגים שהם ילמדו שעות למידה מאוד מאוד מרובות, במיוחד במרתונים לפני הבגרות הזו. אני מרגישה גם בבית הספר, אני רואה את התלמידים, את הנוכחות המאוד מאוד גבוהה שלהם. בעקבות הלחץ והחרדות הרבים, התגייסנו להעניק מספר עצות שיסייעו לתלמידים הרבים להצליח בבחינה. אנחנו ממליצים לפני בחינת הבגרות במתמטיקה להפסיק ללמוד אחר הצהריים של יום לפני. קצת להירגע לפני, כי החזרה של עוד תרגיל, פחות תרגיל, פחות יעזור. אפשר לקום בשעה נורמלית, לאכול ארוחת בוקר טובה ומזינה, ולהגיע לבית ספר מספיק זמן לפני, כדי לא להילחץ לפני הבחינה. עוד דבר שמומלץ אגב ליום הבחינה, זה לא להסתכל ברשתות החברתיות שעה לפני המבחן, כי אז כולם מתחילים להלחיץ אחד את השני. לבוא, לוודא איפה הכיתה, איפה השירותים הקרובים, לוודא שאתה רשום לבחינה, שהכל בסדר ואתה בכיתה, ולהתעזר בסבלנות עד שהמבחן יתחיל. כשניגשים לטופס הבחינה, מומלץ לקרוא תחילה את כולו ברפרוף, ולגשת לשאלה שהכי קלה לנו. השאלה הכי קלה נועדה לשפר את הביטחון העצמי של התלמיד או התלמידה שניגשים למבחן. תלמיד שמתחיל בחינה ולא מצליח בשאלה הראשונה, זה מאוד דופק לו את הביטחון העצמי. כדאי לו מאוד להתחיל במצב רוח חיובי ולכן מהשאלה הכי קלה. כשמסיימים את השאלה הכי קלה, כדאי לעבור לשאלה הבאה הכי קלה וכו' וכו' עד שמסיימים את המבחן. אם נתקעים, מאוד כדאי לנסות פעם פעמיים לראות איפה הטעות אם יש, ואם לא, לעבור לשאלה אחרת. והנה גם טיפ של שר החינוך, נפתלי בנט. העבודה הקשה שלכם היא לא בשביל המתמטיקה, אלא בשבילכם. בניתם את הנחישות, את ההתמדה, ולקראת מחר תשנו טוב, לא צריך ללמוד לתוך הלילה, אלא דווקא להפך, לישון טוב, לאכול טוב, להגיע, לקרוא בנחת, ואני מאחל לכם המון הצלחה. כל שנותר, ולאחל שהעבודה הקשה תשתלם גם בציון.